اشكال مش كريم ما زي اشكال يا شيخ بيرحم علينا اشكال اخو شويش اذا بيتفتس ما علي لو ادق الفولي تاوتو ما يا ساقو بيتا نعود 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 اروش له نعود הוא חושב שמותר לגנוב מביטוח, אבל אתה מי שגונב מביטוח, גזלן גמור, יחזור בגלגול, הוא גזלן. מי תראה לך? שאנשים פבריקים, תאונות, הם רוצים לתקן את האוטו, הולך, מוצאים מהביטוח מלא כסף. מי תראה לעשות את הדברים האלה? זה גניבה גמורה. זה שטויות, זה דברים שאסור לעשות. שאנשים, מישהו נכנס בו מאחורה, לא קרה לו כלום. עתיקה, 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 תזמין אמבולנס. איי, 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 מה קרה לך? בוא נעלה, בקושי נגעתי בך. לא, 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 זה... איי, איי, איי. כואב לו הלב בגב, כואב לו הרגל באוזן, עד תשאל מה נהיה לו, הכל התהפך לו, הרגל עלתה למעלה, המוח ירד למטה, הכל השתגע. הוא הולך עושה תביעה, בוא נוצא קצת כסף. אז נא לדעת, אמרתי את זה כבר כמה וכמה פעמים, הגמרא אומרת, כל מי שעושה את עצמו חיגר, עושה את עצמו משהו, הוא לא ימות עד שיצטרך לזה. זאת אומרת, עשית את עצמך עם מכה בגב, אתה תחטוף בחיים שלך, הקדוש ברוך הוא יחזיר לך. אתה רוצה להוציא כסף על מה? לשקר? מה? זה ביטוח. ומי יתיר לגנוב? מי יתיר לשקר? לא הבנתי. אבל אתה, אני לא מצליח להבין למה אנשים חושבים שכסף שיבוא שלא ביושר ייתן להם חיים טובים. הכסף יאבד ממך ואתה תחטוף. אז לא חרם? אתה צריך להחזיר אותו באיזה צורה שלא תהיה אתה תחזיר אותו. בטוב או לא, בלא טוב, אז שמה לקחתם? בין יקחו לך את זה וגם יקחו לך את המוח ביחד עם זה. בשביל מה?